בישראל, שנת 2016, גדל מספר המקרים של התעללות בבעלי חיים. לכן, אנחנו החלטנו לנקוט פעולה ולעשות מעשה, במטרה למזער את כמות המקרים של התעללות בבעלי חיים. אנו סבורים שהסרטון הזה יגרום לכם טיפה לשנות את דעתכם בנוגע להתעללות. בניגוד לדרך המקובלת, החלטנו להראות זאת בצורה קצת אחרת. ללכת ולשאול את האנשים הקטנים, אחד-אחד, אחת-אחת. לראות כמה באמת אתם יודעים על התעללות בבעלי חיים. אוקיי, מה שמך? חירות. לא נראה לי שומעים אתכם. מה את עושה? בת שירות או בצפון? שלום, מה שמך? בינה. ומה את עושה? אני עושה שירות לאומי בקריית חינוך יפו, לאומי זין. שלום, מה שמך? אילן. ומה את עושה? אני מנהלת מרכז בחינוך לפסגות. שלום, שלום, מה שמך? גלי. ומה את עושה? אני מנהלת את מרכז יפו ד' בעמותת חינוך לפסגות. באופן אישי, לא, אבל שמעתי בטלוויזיה או בתקשורת מאנשים. יצא לי, אין לי משהו ספציפי שאני זוכרת כרגע, אבל... בעלי חיים? יצא לי גם להתעכל, גם לשמוע, גם להציל כמה כלבים. הגיעו אליי ככה כמה כלבים גם הביתה. כן, לצערי. נכון או לא? לא. את צודקת, אפשר להשיג את כל הוויטמינים ואת כל אבות המזון שזקוקים לגוף מהצמחים. נראה לי שפעם זה לא שסגרו, אבל היום יש מחקרים אחרים שחושבים. יש מין צומח על דברים שהם יכולים להכניס בשר, דברים שעמית עושה תמיד, כן. ואת צודקת, היום אפשר להשיג את כל המרכיבים, את כל אבות המזון, את כל הוויטמינים מהחי, לא חובה לאכול בשר. לא נכון. תשובה נכונה, היום אפשר להשיג את כל המרכיבים, את כל אבות המזון, כל הוויטמינים הדרושים לחיים מהצומח. נכון. האמת שלא. היום אפשר כבר למצוא את כל אבות המזון ואת כל הוויטמינים מן החי, לא חובה לאכול בעלי חיים. נכון. זה עצוב, אבל זה נכון. נראה לי שכן. עצוב, אבל זה נכון. בעיניי טוב שככה. כן? כן. לא נכון. לצערי זה נכון. יש עוד חוק? כן, יש חוק שמחייב לנסות את כל התרופות על בעלי חיים. לא נכון. נכון. יש חוק שמחייב לנסות את כל התרופות על בעלי חיים. וואו, לא ידעתי. לא שזה הגיוני, זה יחס מטורף. כן. אבל כן. מה אני אמורה להגיד את זה נכון? אני חושבת שזה נכון, לא נכון. אני חושבת שיש המון חתולים לחבור במפגש בהם הרבה. אני לא יודעת, אני לא בקיאה בזה, מה מניע, אני מאמינה שזה לא חלק של שרשרת המזון ש... אז כן, יש קרוב ל2 מיליון חתולי רחוב. נכון. עצוב וזה נכון. תאמצו חתולים. וכלבים. לי יש חתול. 2 מיליון זה נשמע לי המון. לא נכון. זה נכון. יש 2 מיליון חתולי רחוב. וואו. מצב רגיל. בלי התערבויות פיזיולוגיות. לא, היא מטילה 20 בשנה. לא נכון לדעת. כן. האמת לנו יש שזה כאן נכון. רבות בבית. טבעיות ולא מזרקים שלא, מטילות. ביצה פעם ביומיים. ואז מחקרים אחרים הראו שכ-20 ביצים. לא נכון. יותר? פחות. פחות? 20 ביצים בשנה. וואלה. ובתעשייה? פי 2, פי 10.
300 ביצים בשנה. לא נכון. את צודקת, הם מטילים 20 ביצים בשנה. וואו. וב- זה הכל? ובתעשייה, כמה את חושבת? 200? 300. וואו. יותר מפי 10. וואו.